לא צניבה, כמה קצשוס. צריך סתוכם סווידר בי, עבד אבנה דרוס. זה עתה ספרדי, מינת הפס קסס. קסק ארפס, קמי חפס, דם בשוק הפצס. Otsnebas yuparus da ugrunebs mze tan dreamis twetebi da namauksa has tu mache man questa gamita cetwa עוצנבס רובלי, מי אקלו לפשור? צעודם נטלי, סימברס טחוס מצ'וקטות, לבד הדברון דבד רוס.